כולנו הולכים למות מתישהו. היום. אולי אפילו היום. אני מציע להכין את הקרקע מראש. Let's go. אוקיי, פשוט תבינו מה אתם מעדיפים. לאחרונה קיבלתי פרסומת פתא דואר לשירות של קרמטוריום. זה אותו מקום שבו אתה עושה יום הולדת עם אותה אבקת סוכר, כן, כן, אבקת סוכר על העוגה. פשאו. השיר הזה נהיה הרבה יותר מצחיק מאז שאימא שלי מתה.